חושב שהם בעצם, לפני שאתה משקיע את הכסף, הם רוצים שיהיה לך את הידע, שיהיה לך את הכלים, שתוכל להחליט בעצם איפה אתה רוצה להשקיע את הכסף שלך, ותראה באמת מה מתאים לך. פה נותנים לך את הכלים, ואתה בעצם זה שמחליט איפה אתה משקיע, ועושה את זה מתוך הבנה. הקורס נותן באמת ידע מקיף וכלים לבחון את ההשקעות. אני חושבת שהערך המוסף הגבוה ביותר שאני קיבלתי מהקורס, זה לדעת לתמחר נכון סיכונים. העסקה הראשונה שנכנסתי אליה היא עסקה שנכנסתי בהשקעה של $120,000. העסקה הרוויחה למשקיע 66%, ואחרי שנה ו3 חודשים. אז אנחנו מאפשרים למשקיעים שלנו נגישות לאינפורמציה, לידע. אנחנו מעניקים את כל הכלים שמשקיע ישראלי זקוק להם להשקעות נדל"ן בארצות הברית. המון ידע. הבדלים משפטיים שונים, השפעות המיסוי, איך רוכשים, מה צריך לשים לב. כל הכלים האלה, אלה כלים שאנחנו מנחילים לאנשים מתוך אמונה שמשקיע צריך לדעת לאן הוא נכנס. זאת השליחות שלנו. דבר שהכי חשוב לי כשאני הולך להשקיע נותן את הכסף שלי לאנשים, זה האנשים שמתעסקים בכסף שלי. מה שחשוב הוא לא להשאיר את הכסף במקום שהוא עומד, כי אז אנחנו רק מפסידים את הכסף. והחזון שלי הוא באמת ליצור פתיחת אפשרויות שונות ומגוונות בתחום הנדל"ן לאנשים, כדי שהם יוכלו לשמר את הכסף שלהם, להעצים אותו ולהבטיח את העתיד שלהם. הנה העושה שלהם מעטפת שלמה, שאתה יכול כאילו פשוט כזה one stop shop, לגשת ומטפלים לך בהכל. אני ממליצה בחום רב לכל מי שנראה לו, מתלהב מהרעיון, שוקל להשקיע בארצות הברית, להגיע לקורס של אילן ואמיר. וכך אחרי זה קבלת ההחלטות תהיה פשוטה וקלה, כי הוא יבין בדיוק מה מתאים לו, מה רמת הסיכון שהוא רוצה לקחת, מה רמת הסיכוי שהוא רוצה להיחשף אליה, וישן טוב בלילה.